שם בבגאז'. היי היי, עכשיו כנס לאוטו. כנס לאוטו, תיסע באוטו, מאמי. נה נה נה. לאן האוטו נוסע? פאם. פאבום. הלו, גבר. רותי. רותם. אוטו. אתה עושה רוורס. אתה רוצה להיכנס לאוטו? קדימה. לא? אתה חוקר את התנור? עם הטלפון. וואו. תיקנת. כנס לאוטו. לאוטו. ביי ביי. יאי יאי. קדימה. לאוטו. קדימה. קדימה. יופי. לאן אתה נוסע? סגור את הדלת. יופי. ענן. עושים רוורס. אתה מעולה ברוורס, נכון? פופ, פופ, פופ. כאן במיטה. בום. פיפי פיפי פיפי. פיפי פיפי. אתה נוסע בובו? כן? תעשה ביי ביי לאבא, תעשה ביי. יאי יאי. איי איי. איי איי. לא לא.